תסמונת סביטה <תסמונה> במפרק הירך היא תוצאה של חוסר התאמה בין הירך לאגן. מעבר תקין בין הראש לצוואר מאפשר תנועה סיבובית תקינה של הירך במכתש האגן. הסיבה השכיחה לצוויתה היא בליטה של עצם בין הראש לצוואר, הגורמת להתנגשות בין העצמות ולנזק לסחוס המפרק וללברום, שזו טבעת הסחוס על שולי המכתש. במידה ואין שיפור עם פיזיותרפיה, מומלץ לשקול ניתוח, לשייף את הבליטה ולתקן את הלאברום.